אהלן, אנחנו בספיישל שאלות מראיונות עבודה. שאלה שישית, זה הפתרון של הסעיף הראשון, החלק השלישי של הפתרון. אז בסרטון הקודם סיימתי ככה, דיברנו על המימוש של העדר סאבטרקטור, על האופטימיזציה של החלק של העדר סאבטרקטור, של החיסור או חיבור בהתאם לסיגנל הבקרה סאב הזה, ואנחנו ממשיכים על הדאטה פאת', על המניפולציה, על השיפור של המניפולציה על המידע, על החלק השני שלו, שבו אנחנו בוחרים אם להעביר את הסכום הזה שהתקבל כמו שהוא למוצא Y, או לאפס אותו, הכל תלוי אם הסכום הזה יצא חיובי או שלילי. יאללה, בוא נמשיך. נעשה עוד כמה דברים בסרטון הזה, בואו נתחיל בזה. אז, יש לנו פה סם, אמרנו שהוא 11 ביט, signed, כי הוא יכול להיות מספרים שליליים או חיוביים, ואנחנו רוצים להחליט אם לאפס אותו או להעביר אותו הלאה, בהתאם לאם הוא שלילי או חיובי. אז בפתרון הנאיבי אמרנו שנשתמש בקומפרטור, נגיד אם סם קטן מ-0, אם הוא שלילי, אז תאפס, נוציא החוצה 0. אחרת, אם הוא אי שלילי, אז תעביר אותו פלוס מינוס כמו שהוא, כן? זאת אומרת, לא להעביר בדיוק את ה-11 ביט signed, אלא לקחת את ה-10 ביטים, מתוך ה-11 ביטים, ה-10 ביטים ה-LSB, התחתונים, ואותם להעביר הלאה, כי הם מייצגים את המספר החיובי. אז אנחנו נרצה לצמצם פה את הלוגיקה, לקצר את המסלולים, והרעיון שאני יכול לחשוב עליו זה להסתכל רגע על הקומפרטור הזה אם הוא נחוץ. בואו ננסה לחשוב עליו רגע. האם הקומפרטור הזה נחוץ? איך אני יכול לדעת? הרי בסך הכל הסלקטור הזה, משהו, התנאי פה הוא האם המספר הזה הוא חיובי או שלילי. כדי לדעת אם מספר signed, בייצוג signed, הוא חיובי או שלילי, אני יכול להסתכל על ה-MS ביט שלו, על ה-most significant ביט, הביט השמאלי ביותר שלו. אם הוא 0, אז המספר הוא חיובי, ואם הוא 1, אז המספר הוא יהיה שלילי. אני רוצה לדייק, אז אם ה-MSB הוא 0, הוא יהיה אי שלילי, הוא יכול להיות 0 או חיובי. אז זאת אומרת שמספיק, כדי להבין את התנאי הזה, אם הוא חיובי או שלילי, מספיק לי להסתכל על הביט הזה. אני לא צריך להשתמש בקומפרטור. אז זה בדיוק מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח את הביט הזה, ובשלב הראשון נחבר אותו כאן כסלקטור. ה-MS ביט של הסם הזה, זה יהיה הסלקטור, אם הוא גבוה, המספר שלילי, ולכן נרצה להעביר 0, אחרת אם הוא נמוך, הוא חיובי, ונעביר את ה10 ביטים התחתונים למוצא Y. עכשיו, אם הצלחתם לחשוב על עוד אופטימיזציה, זאת אומרת אולי להוריד גם את המוקס, את השימוש במוקס, ולחסוך פה עוד לוגיקה, כל הכבוד לכם, אשריכם. בואו נראה איך עושים את זה. אז אני באמת רוצה לראות אם אפשר לוותר על המוקס הזה. בואו נחשוב רגע. מה שאנחנו בעצם, ה-Y הזה, ה-Y שמתקבל הוא, או שאנחנו לוקחים את חלק מהסם הזה, את ה10 ביטים התחתונים, או שלוקחים את סם ומעבירים אותו כמו שהוא, או שמאפסים אותו. זאת אומרת, להעביר סיגנל או לאפס סיגנל, הפעולה שאנחנו עושים פה זה פעולה מוכרת של להעביר אותו דרך מסכה, מסקינג. או שאני מעביר אותו, או שאני מאפס אותו. אני לא באמת משנה שם משהו, אני רק או מעביר אותו או מאפס אותו. הפעולה הזאת נקראת מסקינג, והמסק הזה עושים על ידי bitwise end, עם איזשהו ביט שאנחנו תכף נבחר את הסלקט או את הביט הזה שמשמש כמסכה. באופן כללי, אם יש לי מחרוזת מסוימת, אוקיי, מספר בינארי, אם אני אעשה לו end עם 1, אז אני מעביר אותו כמו שהוא, כי 0 end 1 זה 0, ו1 end 1 זה 1, אז בעצם לקחת מחרוזת ולעשות לה, לכל אחד מהביטים שם, לעשות פעולת end עם 1, זה להעביר אותה כמו שהיא. ואם אני לוקח ועושה למחרוזת פעולת bitwise end עם 0, אז אני מאפס אותה. זאת אומרת שהמסכה פה היא לעשות end עם 1 או end עם 0. ככה אני מעביר אותה כמו שהיא, או מאפס אותה, את אותה מחרוזת, את אותו מספר. אז
המסכה היא פעולה של bitwise end, עכשיו השאלה היא, עם איזה ביט אני בוחר לעשות את ה-bitwise end הזה. לקחת את המספר ולעשות לו end עם מה, עם איזה ביט. אז בואו נחשוב על התנאי. התנאי הוא, אם המספר חיובי, אני ארצה לעשות bitwise end עם 1, כי אני רוצה להעביר אותו כמו שהוא. ואם הוא שלילי, אני רוצה לעשות bitwise end עם 0, כי אני רוצה לאפס אותו. אז אם הוא חיובי, bitwise end עם 1, אם הוא שלילי, עם 0. זה בדיוק הפוך ל-MSB של הסם הזה. למה? כי ה-MSB שלו יגיד לי, אם הוא 1, אז הוא שלילי, ואם הוא 0 הוא חיובי. אז זה בדיוק ההפך מזה מה שאני צריך. אז בואו נראה את זה. אז אני לוקח, זאת אומרת, במקום לעשות את המעגל הזה, אני הולך להחליף אותו למשהו יותר פשוט, לקחת את הסם במקום 10, ה-MSB שלו, להפוך אותו, להכניס אותו למהפך, אני הופך אותו, ואת זה אני לוקח לשער end, ל-bitwise end עם כל הסם עצמו, עם סם. סם 9 עד 0, עם ה-10 LSB שלו, שאני רוצה להעביר הלאה ל-Y. בסדר? אז כמובן אי אפשר לעשות וקטור end bit, רק כתבתי את זה בצורה כזאת, אבל הרעיון הוא לעשות 10 שערים end כאלה, כן? 10 endים כאלה, זאת אומרת אני עושה bitwise end. במקום לצייר את זה ככה, הייתי יכול לצייר את זה, אני לוקח, כן, כאילו זה או זה כפול 10, כן, כפול 10, או להגיד שאני את שניהם מכניס לאיזשהו ענן לוגי של bitwise end. וזה Y, זה ה-Y שיוצא 10 ביטים, זה Y. בסדר, יש צורך להסביר את זה, ואני נדבר על זה רגע עוד. במקום לבחור אם הוא שלילי, אני מוציא 0, ואם הוא חיובי, אני מעביר אותו כמו שהוא, אני עושה bitwise end, אני עושה מסכה עם הנוט, עם ההיפוך של ה-MSB. ה-MSB אומר לי אם הוא שלילי. אם הוא שלילי, אז אני עושה, אם הוא 1, אז אני רוצה לעשות מסכה עם 0, ובגלל זה אני מהפך, כי אני רוצה לאפס. אם הוא 0, אני רוצה לעשות מסכה עם 1, ולכן אני מהפך אותו ל1 ועושה מסכה עם 1, זו הסיבה. בסדר, אז מסכה חסכה לי את השימוש במוקס הזה, בסדרה של מוקסים כאלה. מעולה, אז בנקודה הזאת בעצם סיימנו לטפל בדאטה פאת', צמצמנו אותו מאוד, גם את המסלול וגם את האריה, את השטח, ועכשיו אני רוצה לחזור לדבר על ה-control path, על מסלול הבקרה.